את שמו ותמונתו של בהא אבו אל-עטא חשפנו כאן לראשונה כבר בחודש ינואר, מאז הוא מוזכר שוב ושוב בסבבים שונים בין ישראל לעזה. מפקד חטיבה צפון הרצועה בזרוע הצבאית של הג'יהאד נחשב בישראל טראבל מייקר שאינו שר למרותו של איש. בעקבות הפרסום אצלנו הבהירה הזרוע הצבאית של הג'יהאד בהודעה רשמית כי ההסתה נגד אבו אל-עטא לא תמנע ממנו להמשיך בדרך הג'יהאד. כל המערק תשהדו ללאתי בהמתי ורחנו אישארתן הוא עומד בקשר ישיר עם מנהיג הג'יהאד האיסלאמי זיאד נחלה השואה בחוץ לארץ, וגורמים פלסטינים מתארים אותו תזזיתי ואינו צפוי. בחודשים האחרונים הוא הולך וצובר פופולריות. בהא אבו אל-עטא נדעוהו אלא דרב ישראל פי אבעד נקטה. הנה הוא כאן בעשרה בספטמבר ניסה על כתפיים בעצרת ספונטנית של הג'יהאד בעזה, בערב שבו נורו רקטות אל אשקלון ואשדוד. וואי. יש לנו עזרה צבע אדום. כשראש הממשלה נאם במקום שבוע בלבד לפני הבחירות. אשקלון דמי גתלו. ما بعرف مين هو ابو عطا ما بعرف اسمه يعني لا. بس بقرا بالعبري ابو عطا ابو عطا ابو عطا ابو عطا בצוק איתן ניצל בא אבו אל-עטא מניסיון התנגשות של ישראל, אז עוד היה רק מספר 2 בצפון הרצועה, סגנו של המחת דניאל מנסור שחוסל. ג'נרל חרב פארס מחוארו. באמצע החודש שעבר ביקר אבו אל-עטא בקהיר, הוא הגיע לשם לשיחות עם המודיעין המצרי, ביחד עם עוד שני מפקדי חטיבות בג'יהאד, ובחירי הדרג המדיני של הארגון, כולל המנהיג זיאד נחלה. המצרים כבר הבינו מזמן, אם רוצים לרתום את הג'יהאד לרגיעה, יש לדבר עמו ישירות ולא באמצעות חמאס. إعادة الدفء للعلاقة مع حركة الجهاد كون أن مصر تقوم بدور كما قلت الوساطة وتقريبا تشرف على التهدئة. המצרים שלחו את בחירי הג'יהאד בחזרה לעזה לא בידיים ריקות אלא עם עשרות פעילי ג'יהאד שהיו במצרים ושוחררו לרגל הביקור. בקהיר מאמינים שהנהגת הארגון בעזה ובחוץ לארץ עדיין מחויבת לרגיעה.